Hatch time. Hatch. Oh, עכשיו שומעים. אז טוב לראות את כולכם פה הבוקר. So it's good to see you all here this morning. ברוכים הבאים לחברי הקהילה. Welcome to the members of the congregation. וגם לכל האורחים שבינינו. And also to all the guests among us. אז אנחנו מקווים שתרגישו בבית. We hope that you will feel at home. כי בסוף כולנו באים להלל את אותו אלוהים וכולנו אחים גם אם אנחנו נפגשים פה בפעם הראשונה. But because we are all coming to worship the same God and we're brothers and sisters in the same for the same purpose here. ואני רוצה להקריא עוד פסוק מהראשונה אל הקורינתים. I want to read another verse from 1 Corinthians. פרק 9. Chapter 9. פסוקים 24 עד 27. Verse 24 to 27. הלא ידעתם כי רצי המרוצה באצטדיון רצים כולם ורק אחד מהם ישיג את השכר הניצוח. ככה רוצו למען תשיגו. וכל העומד להיאבק ינזר מכל דבר, המה לקחת כתר נפסד ואנחנו לקחת כתר אשר איננו נפסד. לכן הנני רץ לא כמו בחשיכה, הנני נלחם לא כהולם רוח, כי מדכא את גופי ושעבדנו, פן אהיה אני הקורא לאחרים נהלך בעצמי. Do you not know that those who run in a race all run, but only one receives the prize? Run in such a way that you may win. Everyone who competes in the games exercises self-control in all things. They then do it to receive a perishable wreath, but we an imperishable. Therefore I run in such a way as not without aim. I box in such a way as not beating the air, but I discipline my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified. אז כמו ש אנחנו רוצים לבוא לפה לבקש בראשונה את מלכות אלוהים ולא לדאוג למה שיהיה מחר בזמן שאנחנו נמצאים פה. So just like we want to come here and seek first the kingdom of God and all the things of his and not be worried about the other things. כאן גם יש לנו עוד תמונה שכמו שמי שרץ בתחרות באולימפיאדה הוא לא אוכל שוקולד ולא יודע כל מיני דברים לפני. And so here we have another picture of the one who wants to run in a race in the Olympics. He's not going to eat chocolate and all kinds of other things. הוא מתנזר מכל הדברים שיפריעו לו להשיג את הכתר. He put aside all those other things that will prevent him from getting the prize. ככה גם אנחנו נקראים לנקות את עצמנו מכל הדברים ש ולשעבד את הגוף שלנו לטובת המטרה שלנו בסוף. And we are called in the same way to put aside all those other things and to really enslave our body and to put it to that one purpose, to run to the end. אז שבת שלום לכולם. So שבת שלום to everyone. שרוצה, איך שנוח לכם,
נעלה את אלוהינו הטוב, שהוא באמת נאמן, טוב עלינו, והוא עומד בהבטחות שלו, הוא נאמן. והנה שהוא החוגגים עם עצמאות, שזה תמונה אחת מהנאמנות של אלוהים, שהוא אלוהים של ברית, שגם אם לא מגיע לנו, הוא עושה חסד, והוא עשה חסד איתנו היום. אז בואו ביחד נעלל אותו, כי הוא ראוי לכל הכבוד, כל התודה. שלנו, הופך את המים ליין,
ונותן ממוות לחיים.
Oh.
לחסד שלך. Much we need your grace. לאהבה שלך, לעזרה שלך. We need your love and we need your help. להגנה שלך. And your protection. עלינו, על ילדינו. On us and on our children. וכן על העם הזה ועל הארץ הזאת. And on this land and on this people. Oh, כמה אתה נאמן. And how faithful you are. ואנחנו משליחים היום את עצמנו. And Lord, we commit ourselves. לפניך. Lord, we throw ourselves before you. לרגליך, אדוננו. To your feet, our Lord. משתחווים לפניך ברוח ובאמת. And we bow down in worship in spirit and in truth. מכריזים את האמונה שלנו בך. And we declare our faith in you. הכל יפעל לטוב לאוהביך. Everything will work out for good for those who love you. אנחנו אוהבים אותך. And we love you. אנחנו מאמינים בך. We believe in you. ואנחנו קוראים בשמך. And we call on your name. עזור לנו. Help us. אדון, אנחנו מתפללים עבור בית הספר ומרכז הלימודי שלנו. Lord, we pray for our school, for the learning center. עבור הילדים הקטנים שלנו. And for our little children. אדון, תציל אותנו. Lord, rescue us. עזור לנו. Help us. עזור לנו, אדון, לחנך את הילדים ברוח שלך. Lord, help us to educate our children in your spirit. קראת לנו לחנך את הילדים שלנו ביראת אדוני. You called us to educate, to raise up our children in the fear of the Lord. אנחנו רוצים ללמד אותם אותך. We want to teach you to them. או אדון, עזור לנו. So Lord, help us. תפתח את הדרך בפנינו. Open up the way before us. אתה נמצא מעל כל הרשויות. You are above all of the authorities. ואנחנו פונים אליך. And we turn to you. ישוע, אתה אמרת שהמלאכים של הילדים האלה רואים את אבינו, את אביך שבשמיים. You said it. The angels of these children, their angels see the face of the Father in heaven. אתה אהבת אותם, ברכת אותם. You loved them and you blessed them. ואתה אמרת, אוי למי שיכשיל את אחד הקטנים האלה. And you said, woe to the one who will cause one of these little ones to stumble. עדיף לו לתלות אבן רחיים ולטבוע במצולות ים. It'd be better for him to have a millstone tied around his neck and be thrown into the sea. אז אנחנו מרימים את הקטנים האלה לפני כיסא החסד שלך. So we bring these little ones before your throne of grace. ואת אלה שיבואו עוד אחריהם. And those who will yet come after them. ואנחנו מבקשים. And we ask. תוציא אותנו למרחב. Bring us out to a broad place. תוציא אותנו מהמקום הצר הזה שאנחנו נמצאים בו. Take us out of this narrow place that we're stuck in. מהצרה הזאת. From this danger, this difficulty. ותביא אותנו לשדות דשא ירוקים. And bring us to green pastures. למים רגועים. To calm waters. למען שמך. For the sake of your name. למען מלכותך בלבבות של הילדים האלה. For the sake of your kingdom in the hearts of these children. ומתפעלים שתקים עוד, תפתח את הדרך לעוד בתי ספר וגנים בכל הארץ. And we ask you to open up the way for more schools and more kindergartens in the land. תודה לך, אתה נאמן. And we thank you, Lord. You're faithful. לך כל הכבוד. And all the glory to you. לא בחיל ולא בכוח. Not by might and not by power. אדון, זה לא עם הכוח שלנו. Lord, it is not by our power. אלא זה בכוח שלך. But rather in your power. אנחנו מסתכלים אליך. So we look at you. בשם ישוע אדוננו. And may be sure, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. תודה, צוות הלל. Thank you, worship team. ביום חמישי, on Thursday, התייצבנו בבית המשפט, so we were in the court, בית המשפט המחוזי בירושלים, regional court in Jerusalem, כדי להילחם על הבית ספר וגן הילדים שלנו, in order to fight for our school and kindergarten. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה לאלה שלא יודעים, אורחים, זה בגלל שמשרד החינוך אחרי 33 שנה שהמקום הזה פתוח, הוציא פתאום צווי סגירה. So for those of you, the guests maybe who don't know, after 30 years of operation, the Ministry of Education put out closure orders against our school in kindergarten. לא כי עשינו משהו לא טוב. Not because we did something wrong. אלא פשוט להעיף אותנו בעצם. But really just to close us down. אז אני קודם כל רוצה להגיד תודה לכל מי שטרח והגיע לבית המשפט. So I want to thank every person who made the effort to come to the courthouse. עם ילדים קטנים. With little children. לקום, לא יודע, ב-5 בבוקר. To get up at
5 in the morning כדי להתארגן to get organized ולהגיע לבית משפט בירושלים ב-8:30 בבוקר and to get to the courthouse in Jerusalem at 8:30 in the morning היה קר בחוץ it was cold outside חיכיתם אלה שבאו חיכיתם בחוץ בקור הזה you guys who came you waited outside in the cold וכל דבר כזה אלוהים לוקח אותו שעשיתם את זה לכבודו and for everything like this God takes it as you did it for him השופט ציין לטובה אתכם ילדים and the judge mentioned the children for good רוח אלוהים הייתה עליכם the spirit of God was upon you אחרת אני לא יודע איך ישבתם בשקט ולא דיברתם otherwise I don't know how you could have sat there quietly without speaking והשופט התפלא and the judge was surprised העיר על זה לפני כולם. He mentioned it before everyone. תראו את הילדים הקטנים, הם יושבים בשקט. כמה אומר, חצי שעה, שעה, יושבים בשקט. Look at how these children are sitting quietly. How long do you say? Half an hour, hour, they were sitting here quietly. אז זו הייתה עדות טובה. So it was a good testimony. האורחות דין שישבו לידי אמרו, וואלה, הילדים שלי כבר היו מפרקים את בית המשפט הזה. Our lawyers who were sitting by Daniel, they said, man, our children if they were here they would have already destroyed the courthouse azu hayta edut tova so it was a good testimony veze evir meser and it brought a message lebet hamishpat in the courthouse vegam la'orchot din me'atzad hasheni also to the lawyers from the other side vekshe'atzanu achutza achre shem bapam harishona shamun otanu mebi'im et atzmenu and when we went out for the first time them being willing to hear us explain ourselves. Arem bikhlal lo dibru itanu. They didn't even speak to us. Ad akhshav. Until now. Pashut sagru. They just closed. Lo yodim afilu lo yadu mata bet sefer ze niftach. They didn't even know when this school opened. Velama hu niftach? And why was it opened? Biglan shirbitzu le yeladim be shelanu be bet sefer. Cuz they beat our children in school. Velo kibdu et azkhut shenatuna lanu al pi chok. And they didn't give us the right that has been given to us by the law. שיש לכל הורה. That every parent has. לחנך את הילדים שלו על פי אמונתו. To teach his children according to his faith. זו זכות. That is a right. אז אנחנו קודם כל מודים לאדון שצווי הסגירה לא יופעלו ואנחנו יכולים להשלים את שנת הלימודים הזאת. So we thank the Lord that the closure orders were not put in operation immediately and we are able to continue and finish this school year. אנחנו עוד נתפלל עבור טובי שנותן את המסר היום. We're going to pray for Toby who's going to give the message today. אבינו מלכנו אנחנו מברכים את טובי הבוקר. Father and our King, we bless Toby this morning. תן לו את משיכת רוח קודשך. Give him the anointing of your Holy Spirit. תן למים החיים שלך לזרום דרכו דרך המתרגמים. Let your living water flow through him, through the translators. דרך מערכת הסאונד הזאת. Through this sound system. גם לכל אלה שלא נמצאים איתנו. Also to all of those who aren't with us. ושיקשיבו בהמשך למסר הזה. Those who will hear the recorded message later. בשם ישוע אדוננו. In the name of Yeshua, Lord. Amen. Amen. טוב, בוקר טוב. Good morning. שלום לכולם. Hello to everyone. טוב. אני היום רוצה לדבר על נושא ש כבר כמה חודשים על הלב שלי הצלחתי להתחמק מזה. I want to speak about a subject that's been on my heart already for a few months and I managed to hide from it. ונושא בשבילי קצת קשה להעביר, אבל בחסד האדון הוא ייתן כוח. It's a subject that's a little bit hard for me to pass on, but I pray that by the grace of God it'll give me the strength. ותודה לאל על הפתיחה של אביאל היום. And I thank God for Aviel's opening today. זה באמת חיזק אותי. It really strengthened me. פסוק שבסוף לא הכנסתי למסר. There was a verse that in the end I did not put in the message. אבל מאוד קשור למסר. But it's really connected to the message. אז
כל מי שלא סוחר או לא היה פה. Whoever doesn't remember or wasn't here. אביאל דיבר על זה ש... שאול השליח הוא משווה את, את החיים שלנו באמונה למרוץ. So we read the verse where Paul the Apostle speaks about, he's comparing our life to a race. וזה שאנחנו צריכים להחזיק עד הסוף. And to that fact that we need to hold on to the end. ושאנחנו צריכים לעמוד קשה ולעמוד קשה נגד הגוף שלנו. And then we need to stand firmly and fight hard against our body. נגד הבשר שלנו. Against our flesh. הרצונות שלנו. And our wills. ולהקריב אותם, לשים אותם בצלב יום יום. And to sacrifice them and crucify them on the cross every day. ולהחזיק את הסוף. And to hold on until the end. אז אני רוצה להתחיל לקרוא ברומים. I want to begin reading in Romans. פרק י' ב'. Chapter 12. פסוק אחד. Verse 1. וזה יהיה פסוק של... בעיקר כל המסר הולך מסביב הפסוק הזה. And really, most of the message is going to be around this verse. אז שמתי אותו גם כן פה בשקף, בשתי תרגומים שונים. I also put it here on the slide with two different translations. ונשאיר אותו שם גם כן כמה זמן במסר. We'll leave it there for a while during the message. ומדי פעם תסתכלו על, על המילים. And sometimes then you can look at the words. כן, אז אנחנו קוראים. We're going to read. ובכם אחי, בגלל רחמי אלוהים אני מבקש מכם שתמסרו את גופכם קורבן חי, קדוש ורצוי לאלוהים. כך תעבדו עבודה של בלב. או הדלת שומר את המשפט האחרון, והייתה זאת עבודתכם הסליחית. Therefore I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship. טוב, אז נפרק רגע את הפסוק ונראה, נבין, שנבין אותו נכון. We're going to take the verse apart in order to understand it correctly. אז ראשון, נתחיל בסוף. So we're going to start with the end. בשבילי הקטע הכי קשה. For me it's the hardest part. אז בעיקר, כתוב פה שבצורה כזאת אנחנו... אנחנו מהללים או משתחווים לאלוהים בצורה נכונה. So it's talking about this being the proper way by which we worship or praise God. ואנחנו רואים גם כן איך אנחנו עושים את זה. המילה הראשונה, ובכן. So we see how we do this. The first word, therefore. זה בעיקר מילה שמקשרת. It's a word that usually connects it. ורוב החכמים אומרים שזה מקשר כל הפרקים הראשונים, זה אומר מרומים א' עד י' א', שהגיע לרומים שבעיקר מקצר בפרקים האלה את הבשורה, משלים את כל ה... או מסביר את הבשורה ממש ב-11 פרקים. So most of the interpreters, cells, and commentators will say that this therefore is connecting it to chapters 1 through 11 of Romans, which is a summary really of the whole gospel. ואז פה כתוב מבקש או דלת שאומר מעורר. Here it says I urge you or I beseech you. כן, אפשר להגיד גם כן אני מתחנן בפניך. You could say I beg you. Ask of you, I ask of you. I beg you. זה משהו עם רגש, זה לא רק בבקשה. It's something with some emotion to it, it's not just please. זה הולכים על הברכיים, בבקשה בנימין, בנימין תעשה. You get on your knees and you say please, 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 Toby, do this. אז תקשיבו, זה מה ששאול השליח אומר לנו פה, או לא, דרך הרומים לנו. So that's what Paul the Apostle is saying to us here through this verse. מה לעשות שתמסרו את גופכם קורבן חי, קדוש ורצוי לאלוהים. So what to do? To present your bodies a living and holy sacrifice to God. מה זה? What is it? למה? Why? למה? זה מאוד פשוט. Why? It's really simple. בוא נעשה שקף הבא.
The next slide. Elohim, הוא הקריב את הבן שלו. God offered his son. לא כמו אברהם ויצחק. Not like Abraham and Isaac. שאלוהים עצר את אברהם ברגע האחרון. Where God stopped Abraham the last moment. לא, אלוהים היה מוכן לשלוח את הבן היחיד שלו. No, God was ready to send his only son. והקריב את האחי יקר שיש לו. And he sacrificed the most precious thing he had. עבורי, עבורך, for me, for you, for you. אם אנחנו מבינים את זה, ואלוהים באמת פגש אותנו. And if we understand this, and God really met with us. וזה לא רק איזשהו ידע בשכל. And it's not just knowledge in our intellect. אלא באמת אלוהים פגש אותנו, וגילה לנו מה הוא עשה עבורנו. But God really met with us, and revealed to us what he did for us. אז אנחנו מבינים. So then we understand. שאנחנו צריכים לתת לו הכל. That we need to give everything to him. הכל. Everything. כל החיים שלנו. All of our life. נפש, רוח, גוף. Body, soul, spirit. אנחנו רוצים להחזיר את זה לאלוהים ולהגיד תודה, אתה הקרבת בן שלך. We want to return it back to God and say thank you. You sacrificed your son. ישוע המשיח. Yeshua the Messiah. אתה היית מוכן לציית עד מוות. You were ready to obey until death. והלכת לצלב עבורי. You went to the cross for me. מתת עבורי. Died for me. אז הדבר הכי רגיל שאני יכול להחזיר חסרה זה החיים שלי. So really the most normal thing that I can give back to God is my own life. ואני היום רוצה לאתגר כל אחד שכאן יושב. And here I want to say to every person who's sitting here. ויש אלה שכבר קיבלו החלטה כזאת. There are those who've already made this decision. וכל אחד מאיתנו צריך להחליט שוב יום יום, כן, אני היום גם רוצה לשים את החיים שלי על המזבח של אלוהים. And each one of us needs to make that decision every day that yes, I'm going to put my life on that altar of God. ואני מתפלל גם עבור אלה שעוד לא לקחו את הצעד הזה. And I want to pray also for those who haven't yet taken that step. שאלוהים היום מתפגש איתך, איתך. May God meet you today. ונותן לך את, ולך את ההתקלות. And he give you that revelation. מה זה קורבן? What is a sacrifice? קורבן זה משהו שאנחנו מביאים לאלוהים. A sacrifice is something that we bring to God. זה יכול להיות קורבן לכפרת חטאים. It can be a sacrifice for the atonement of sins. זה יכול להיות קורבן לסבח תודה. It could be a sacrifice of a thank offering. וככה יש כמה קורבנות שונות או סוגים שונים. So there are a few different types of sacrifices. אני לא ניכנס לזה היום עמוק. I'm not going to get deeply into that today. בגדול זה משהו שאנחנו מביאים לאלוהים. But really it's something that we bring to God. מה זה אומר קדוש ורצוי? What does it mean, holy and acceptable? אז קדוש זה משהו ש מוקדש לאלוהים. Holy is something that is dedicated to God. מה ש שמו בצד, מופרד. Something that has been consecrated and set aside. It has been separated. אולי גם כן מבודד. Maybe isolated. תחשבו על עשי הפסח. Think about that Passover lamb. שכמה ימים לפני ערב פסח שמו בצד. That a few days before the evening of Passover, they would put it aside. הוא היה בנפרד. It was isolated. הוא היה מופרד מאחרים, מובדל. It was separated from the others. היה לו משמעות או it had meaning or significance. היה לזה על השיא הזה היה עכשיו מטרה אחת מסוים. This lamb had one particular purpose. ככה גם החיים שלנו אמור להיות לאלוהים. In the same way our lives are supposed to be to God. אם אנחנו רוצים לתת את החיים שלנו הכל. If we want to give our whole lives. זה מה שזה אומר. That's what it means. מופרד. Separated. מובדל, מבודד. Isolated. זה מילים שהבשר שלנו לא אוהב. These are words that our flesh doesn't like. בנוסף לזה, In addition to this, עשה לפסח הוא היה צריך להיות תמים, טהור.
Passover lamb had to be blameless and pure. גם ככה החיים שלנו צריך להיות נקי. Also our lives need to be clean. טהור. And pure. בלי חת. Sinless. אנחנו יודעים שרק דרך דם ישוע המשיח שמת במקומי, במקומנו, יש לנו כפרה לחטאים. We know that only through the blood of Yeshua that was given for us, that was poured out for us, that we have atonement and forgiveness of sin. אנחנו יודעים ש אלוהים רוצה גם בתנך, גם בברית החדשה כתוב, רוצה קלה עם בוץ טהור, עם בגדים לבנים, נקיים. We know that according to the Bible and the New Testament that God wants a pure bride with pure white clothing that's clean. שתמסרו את גופכם קורבן חי, קדוש ורצוי לאלוהים. You would present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God. אפשר חסרה לשקף הראשון. שאלתם עצמכם פעם למה כתוב פה גופכם ולא חיים, החיים שלכם? Have you ever thought why it says here your bodies and not your life? הרבה פעמים אנחנו חושבים שאלוהים הוא רוצה את הלב שלנו, את הנפש שלנו, זה מה שיותר חשוב או חשוב יותר מהגוף. Many times we think God wants our heart, he wants our souls, our emotions, and that's more important than our bodies. וזה נכון. And that's true. אבל בואו לא נשכח את הגוף. But let's not forget the body. אנחנו נשים על זה קצת את הדגש היום. We'll put a little bit of emphasis on this today. תמסרו את גופכם קורבן חי. Present your bodies a living sacrifice. ואנחנו גם יודעים We also know שמה שבתוך הלב של מישהו that what's in somebody's heart זה יוצא החוצה. Comes out. זה בסוף רואים את זה גם בגוף. In the end you see it also in the body. או שומעים דרך הלשון. Or you hear it through the tongue. רואים בהתנהגות. You see it in their behavior. אז כן, הגוף שלנו יש לו גם משמעות. So our body is significant. אז בוא נסתכל על מה אנחנו יכולים לקרוא בתנך על הגוף שלנו. So let's see what we can read in the Bible about our bodies. אז בוא נפתח ראשונה לקורינטים. So let's open to 1 Corinthians. פרק וב. Chapter 6. Daniel. ראשונה לקורינטים פרק וב. 1 Corinthians 6. מפסוק 16. From verse 16. עד 20. To 20. ראשונה לקורינטים פרק וב. פסוק 16 עד 20. 1 Corinthians 6, 16 to 20. או הלא ידעתם כי הדבק בזונה גוף אחד הוא אימה. כי הכתוב אומר והיו שניהם לבשר אחד. אבל הדבק באדון רוח אחד הוא אימו. נוסו מן הזנות. כל חטא אשר יעשה אותו האדם מחוץ לגופו הוא. והזונה חוטא בעצם גופו. או הלא ידעתם כי גופכם הוא היכל רוח הקודש השוכן בקרבכם. אשר קיבלתם את האלוהים, וכי לא לעצמכם אתם, כי במחיר נקניתם. על כן כבדו את האלוהים בגופכם וברוחכם אשר לאלוהים המה. Or do you not know that the one who joins himself to a prostitute is one body with her? For he says, the two should become one flesh. But the one who joins himself to the Lord is one spirit with him. Flee immorality. Every other sin that a man commits is outside his body. But the immoral man sins against his own body. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and that you are not your own? For you have been bought with a price, therefore glorify God in your body. טוב, מה אנחנו לומדים מהקטע הזה? What do we learn from this passage? אני רשמתי פה 5 נקודות. I wrote down 5 points. ואני מתחיל מהסוף. And I'll start with the end. ראשון, אנחנו יקר, ומישהו שילם על עבורנו במשהו יקר.
So first off, we're precious, and somebody paid for us something that is precious. What is that? It's the blood of Yeshua the Messiah. אז בוא נבין את זה ונקבל את זה שזה שאנחנו עומדים כאן, יושבים פה. Yeah, let's understand this and receive this, that we stand here or we sit here. ומישהו שילם מחיר מאוד יקר. And somebody paid a really high price. על זה שאנחנו יכולים לבוא לפני אלוהים. For us to be able to come before God. ויכולים לקבל כפרת חטאים. In order for us to receive that atonement for sin. אז בואו נעריך את זה. So let's appreciate that. נבין מישהו שילם מחיר מאוד יקר. ישועה שילם מחיר מאוד יקר. So let's appreciate and understand. Yeshua paid a really high price. ואז כתוב פה. And then it says here. בפסוק 20 גם כן. Verse 20. שאנחנו נותן כבוד לאלוהים. בגוף שלנו. That we would give glory to God in our body. שאלתם את עצמכם פעם? Have you ever asked yourself? איך אני יכול לכבד את אלוהים בגופי? How can I glorify God in my body? תחשבו פעם. Think about that. אני בכוונה עושה רגע הפסקה. בואו נחשוב על זה. מה זה אומר? איך אני יכול לכבד את אלוהים בגופי? מה זה אומר? מה כתוב פה? So let's think about that for a minute. What does it mean? That I can honor God in my body. איזה השלכות יש לזה אם אני צריך לכבד את אלוהים עם הגוף שלי? What implications does that have if I need to honor God, glorify God in my body? נקודה שלישית. Third point. הגוף שלנו. Our body. הוא היכל של רוח קודש. It's a temple of the Holy Spirit. מה זה היכל? זה בית מקדש. What's a temple? A temple. מה זה היכל? זה מקום איפה שאלוהים, את הנוכחות של אלוהים נמצא. The temple is the place where God's presence is. וכתוב פה. It says here. שהגוף שלנו הוא היכל מרוח הקודש. רוח הקודש נמצא שם. But our body is a temple, the Holy Spirit. The Holy Spirit is there. אם אנחנו חושבים על בית מקדש ובית מקדש של שלמה נגיד, if we think about a temple and about Solomon's temple, כן, וכתוב איך שלמה התפלל והקדיש את בית מקדש לאלוהים, וענן, הנוכחות של אלוהים בצורה של ענן הגיע על בית המקדש. And it says there when Solomon prayed and dedicated the temple of God that when he prayed then this cloud came down and covered the temple. ככה גם אנחנו, הגוף שלנו, הוא היכל לרוח הקודש. In the same way, our body is a temple of the Holy Spirit. ואנחנו יודעים שאנחנו כקהילה, או כגוף המשיח, we know that we as a congregation or as a body of Messiah, אנחנו בית מקדש חיים, וכל אחת מאיתנו הוא כמו אבן בתוך הבית מקדש הזה, נכון? We're a living temple, and each one of us is like a stone in that temple. טוב, אנחנו קוראים פה עוד. We read also. שאיננו שייכים לעצמנו. We don't belong to ourselves. נכון, פסוק 19. Verse 19. איננו שייכים לעצמנו. That you are not your own. תחשבו על הקורבן הזה שהביאו לבית המקדש. Think about that offering that they brought to the temple. שמו את זה על המזבח. They put it on the altar. עברת את הקורבן, זה כבר לא שלך. You נתת את זה לאלוהים. You gave that away. You gave that offering to God. It's not yours anymore. ברומים פה כתוב. Here in Romans it says. קורבן חי. A living sacrifice. לא קורבן שהגיע על המזבח והרגו אותו. Not a sacrifice that was on the altar and they killed it. קורבן חי. A living sacrifice. אנחנו כן חיים, וכל יום, כל אחת מאיתנו צריך להחליט, אני נשאר על המזבח הזה. We're alive, and we need each day, every day, each one of us to think, I'm going to stay on that altar. אנחנו יכולים לרדת כל רגע אם אנחנו רוצים. You know, if we want to, every moment, we could jump off that altar. אנחנו חייבים להחליט
We need to decide. לא רק פעם אחת לשים את החיים שלנו שם, אלא להשאיר את זה שם. We need to decide not only one time to put our bodies there, our lives there, but to stay there. אנחנו לא שייכים לעצמנו, החיים שלנו ברגע שנתנו את זה, שרנו את זה לישוע, זה שייך לו. We are not our own. Our lives, the moment when we gave them to Yeshua, we gave it to him, it belongs to him. אנחנו חוזרים אחר כך עוד לנקודה הזה. We want to come back to that same point. עכשיו אנחנו רואים פה גם כן שהקטע מדבר על חטאים של סנות וחטאים של מין. We can see that the passage also speaks about sins of adultery and sexual sins. אני רק רוצה לשים פה איזשהו מחשבה. I just want to put a thought here. התנך מבדיל פה בין חטא אחד לחטא אחר ואומר החטאים האלה סנות וחטאים של מין, תדעו שהחטאים חוטאים נגד הגוף שלכם. You know, the body makes it the Bible makes a distinction here between different types of sin, and these sins of adultery or prostitution and sins of sexual sins, Lord, they makes a distinction between the sins as being against the body. נכון. אז בוא רק נזכור את זה. Let's remember that. כן. רוצה לקרוא עוד פסוק? I want to read another verse. גם בראשונה לקורינתים פרק ג'. Also in 1 Corinthians in chapter 3. אנחנו היום נשארים הרבה בקורינתים. We're going to be in Corinthians a lot today. ראשונה לקורינתים פרק ג', פסוק 16 ו-17. 1 Corinthians 3, verses 16 and 17. הלא ידעתם כי היכל אלוהים אתם, ורוח אלוהים שוכן בקרבכם, ואיש אשר ישחית את היכל אלוהים, האלוהים ישחית אותו, כי היכל אלוהים קדוש, ואתם הנכם קדושים. Do you not know that you are a temple of God, and that the Spirit of God dwells in you? If any man destroys the temple of God, God will destroy him. For the temple of God is holy, and that is what you are. So, ראשון, אנחנו רואים פה פסוק שאומר די דברים דומים. So here we see a verse that says some similar things. ואנחנו רואים שזה מאוד רציני. And we see it's very serious. רוח הקודש חי בגופנו. The Holy Spirit בתוכנו. Dwells within us. וגם אומר שאם מישהו הורס את ההיכל הזה, אלוהים הורס אותו. And also says, if anyone destroys that temple, then God will destroy him. כשאני החלטתי, when I decided, לתת את החיים שלי לישוע, to give my life to Yeshua, אני בעיקר עשיתי את הצעת הזה ונתתי את החיים שלי, I mostly did this, כולל הגוף שלי, I made that decision including my body, על המזבח של אלוהים ואמרתי זה שלך, I put it on this altar of God and I said it's yours. אני לא יודע אם באותו רגע, I don't know if at the same moment, הבנתי את זה לכל המשמעות, I understood all of the significance of it, אבל בוא כשאנחנו קוראים את הפסוקים האלה, but when we read these verses, בוא נזכור את זה, let's remember this, מה זה אומר, what does it mean, שאני לא יותר האדון על החיים שלי, that I am no longer the lord of my own life, אני לא יותר המלך בחיים שלי, I'm no longer the king of my life, הוא זה שאומר מה קורה בחיים שלי, אמור להיות זה שאומר מה קורה בחיים שלי, he's the one who's supposed to be the one that tells me what's going on in my life. אנחנו שכבר לקחנו את ההחלטה, those of us who've already made that decision, בוא נזכור את זה, let's remember that, וכל אלה שעומדים לפני ההחלטה, and all of those that are facing that decision, תדעו, זו החלטה מאוד מאוד משליחה לכל החיים, you know, that's a decision, know that this is a decision that influences your whole life, הוא זה שמגדיר ויכול להגיד בחיים שלנו איפה אנחנו חיים, איפה אנחנו גרים, איזה עבודה אנחנו עושים. He's the one who defines in our lives what work we do, where we live, where we will be. איזה עבודה אנחנו עושים. What work we'll do. האם אנחנו באמת מוכנים לחיות ככה? Are you ready, really, to live that way? להישאר שם על המזבח? To stay there on that altar. אני כן רוצה לעודד אתכם. תחליטו היום. I want to encourage you. Decide today. כשיש לנו את ההתגלות הזה, שקף הבא, when we have that revelation, שהוא עשה את זה עבורנו, that he did this for us, אנחנו רק יכולים להגיד תודה, להגיד קח את חיים שלי, אני שייך לך. We can only say thanks.
take my life, I belong to you. אנחנו רוצים אחר כך לתת את ההזדמנות, תחליטו. Afterwards, I want to give the opportunity. Decide. אם אנחנו לא שייכים את עצמנו יותר, הגוף שלנו לא שייך לנו יותר. Our body no longer belongs to us. אז מי אנחנו? So then who are we? אנחנו בעיקר רק מישהו שאמור להתנהל עם מה שאלוהים נתן לנו. Then we are supposed to be people who are, we're people who are supposed to live with or deal with what God has given to us. לנהל את זה נכון. To manage it correctly. לנהל את זה באחריות. To manage it with responsibility. כן. יש, באנגלית יש את המילה steward. In English there's this word, to be a good steward. מישהו שמנהל בית או מנהל משק. Somebody who manages a home or a property. משהו מופקד בידיים שלו, הוא אחראי על זה. Somebody, this has been given into his hands. He's responsible for it. נכון, זה לא שייך לו, אבל האחריות עליו לנהל את זה נכון. You know, it doesn't belong to him, but he has been given the responsibility to properly manage it. אם אתה מנהל בחברה, זה לא החברה שלך. If you're a manager in a company, it's not your company. הבעלים הם מחליטים בסוף מה קורה. It's not your company, the owners decide what's going to happen. אבל אם אתה לא מנהל נכון את החברה, אז יום אחד אתה תמצא את עצמך בחוץ, והוא יביא מישהו אחר, But if you don't, יגיד לך, נו, נו, נו. If you don't manage the company well, you will one day find yourself outside, or you'll find the owner telling you, "No, no, no." תחום אחרים זה יש אנשים שהם נאמן עבור משהו. Another areas where people are faithful for something. שהם מופקדים על סכום של כסף. So they are given a responsibility over an amount of money. כן. אנחנו כהורים, אנחנו אחראים על הילדים שלנו. We as parents, we're responsible for our children. יש כאלה שיש להם אפוטרופוס. There are those who are given a sponsorship over someone or a guardianship. תודה, כן. Guardianship over someone. זה לא החיים שלהם, אבל יש להם אחריות, וזה אחריות, אחריות. And it's not their lives, but they have a responsibility over someone else. אז בואו נזכור, אנחנו לא הבעלים של הדירה. So let's remember, we're not the owners of the property. יש בעל אחר בדירה. But there's a different owner over the אנחנו property. אנחנו שוכרים אבל את הדירה. We rent the apartment. ואנחנו צריכים לשמור על הדירה. And we need to keep it. ויבוא יום אחד. One day they'll come. שהבעלים באים ובודקים את הדירה ואומרים למה זה הרוס ולמה זה הרוס תתקן את זה או לפחות לצבוע. So the landlord will come and he'll say, "Hey, why is this broken? Why is that broken? And at least paint." אז אם אנחנו הפקדנו את החיים שלנו, So if we've then been committed our lives שלנו לאלוהים, שמנו אותו על על המזבח כקורבן חי, and we placed our life on that sacrifice, on that altar as a living sacrifice. אנחנו צריכים לשמור עליו. So then we need to protect it. תחשבו על בית מקדש פיזית. Think about a physical temple. מה היינו עושים? היינו דואגים שהוא יפה. What would we do? We'd make sure it was nice. שהוא נקי. It's clean. שאנחנו עושים כל מדי עבודת תחסוקה, מדי פעם צריך לתחסק משהו. That we would do all kinds of maintenance work, we would need to fix things or מטבלים, whatever. מטבלים. And we would take care בעניין. of it. אולי גם היינו שמים שלט. Maybe we'd put a nice sign on it. לא להתאפס פה ושם, Not, שזה לא נהרס. Don't climb here or there, so it won't get ruined. אז ככה, גם ככה, אנחנו, אני רוצה רגע שנסתכל על הגוף שלנו ככה. So I want us for a moment to look at our body that way. לפעמים, ואני די גם בקבוצה הזה נראה לי. Sometimes I'm pretty much in that group, I think. אנחנו דואגים על דברים אחרים יותר ויודעים יותר על דברים אחרים מעל הגוף שלנו. We're concerned and we know more about other things than our own body. אולי יש כאלה מפה בקרבנו שדואגים יותר על הרכב שלהם או על הבית שלהם. מעל הגוף שלהם. Maybe there are those among us who are more concerned about their car or their house than their own body. גוף, אי אפשר לקנות חדש. רכב, אפשר לקנות חדש אם צריך. You can't buy a new body, but you can buy a new car. אני רוצה לשאול היום, כמה אנחנו לומדים באמת לטפל נכון בגוף שלנו? I want to ask, how much are we learning to... הגוף בעיקר זה אחת הדברים הכי יקרים שיש לנו פה בעולם הזה. To really properly take care of our body. The body is one of the most precious things that we have. אז כן, זה נוגע לכל אחד מאיתנו. Yeah, that affects each one of us. עם הגוף שלנו, עם זה אמור להיות קורבן חי לאלוהים. If
For our body is supposed to be a living sacrifice to God. אם רוח הקודש חי בתוך הגוף שלנו, if the Holy Spirit lives within our body, אז אנחנו, יש לנו אחריות. So then we have responsibility. אז רשמתי עכשיו פה כמה דברים. So I wrote a few things here. אני לא רופא. I'm not a doctor. אני לא יועץ תזונה או דיאטן. I'm not a nutritionist or a dietitian. אבל כל אחד מאיתנו, but each one of us, יודע לפחות קצת משהו. We know a little bit of something. בוא נאתגר את עצמנו. So let's challenge ourselves concerning this. אני גם רוצה להגיד פה שאלוהים הוא ברא את הגוף שלנו נפלא. I also want to say God created our bodies wonderfully. אם חושבים על התאים שיש בגוף שלנו, we think about the cells in our body. מיליארדים של תאים. Billions of cells in our body. העצב של הראייה. And the nerve of the visual nerve. איך העין עובד ואיך זה מעביר את הכל למוח והכל במיקרושניות. And how the eye works and how it passes everything on to our brains in just microseconds. אלוהים הוא ברא את הגוף שלנו נפלא. God created our body wonderfully. לפעמים חלק מאיתנו, sometimes some of us, יש לנו אתגר יותר גדול. We have a bigger challenge. ויש אחרים שיש להם פחות אתגר אולי בתחום מסוים, אבל במשהו אחר. But there are others who maybe have less of a challenge in a certain area, but maybe in something else they do. אם אני עכשיו עובר על כמה תחומים, now if I go over a few areas, זה לא מועד לאיזה מישהו ספציפית או קבוצה מסוימת. It's not about someone specific or a particular group of people. כל אחד מאיתנו יש לנו מה ללמוד פה. Each one of us has something to learn here. אז ראשון, first off, מה אנחנו אוכלים? What do we eat? כמה אנחנו אוכלים? How much do we eat? האם אנחנו אוכלים משהו שזה בריא? Do we eat something that's healthy? אני יכול לספר לכם ממני. I can tell you for myself. אני תמיד הייתי דק וקטן ולא גדול. I was always thin and little, not big. ובמיוחד כנער, זה מאוד הפריע לי. Especially as a young guy, that really bothered me. לא התפתחתי כמו אחרים בשכבה שלי. That I hadn't developed like others, maybe, as I thought. ולפעמים ניסיתי לאכול יותר. Sometimes I tried to eat more. ויותר דברים שמשמינים, כאילו. The more things that are fattening. זה הכל לא עשר. And it didn't help. זה לא משנה. Didn't matter. וזה די עד היום ככה. And it was pretty much that way. You're blessed. ותגיע עוד, יש לי גם את הנקודות שלי. I've also got my own points. ויש אחרים שאני יודע שאוכלים אפילו פחות ממני ומשמינים יותר. And I know others who eat less than me, but then they get fatter. ויש אנשים אחרים שמתעצבנים מאוד מהר ויש להם אופי אימפולסיבי. You know, there's others who get mad really quickly and they have a very impulsive character. And there's others who are calmer. אז בוא, יש כל אחד מאיתנו יש לו את הנקודה שלו שאלוהים צריך לעבוד עליו. You know, each one of us has this point that God has to work on. אז כן, מה אנחנו אוכלים? So what do we eat? רשמתי פה. I wrote here. כמות סוכר. The amount of sugar. כמה מיצים או how much juices. קוקה-קולה או כל מיני דברים שכל אחד מאיתנו בלי שלמד יודע שזה לא בדיוק בריא בשביל הגוף. Or Coca-Cola or all kinds of other things that each one of us knows it's not so healthy for your body. כמה אנחנו כשאנחנו אוכלים, חושבים, אני אמור לתת עכשיו כבוד לאלוהים. And how many of us, as we're eating, that we're thinking to ourselves, wow, I need to give glory to God. בראשונה לקורינתים פרק י. First Corinthians chapter 10. פסוק 31 כתוב. Verse 31. אם תאכלו או תשתו או כל מה שתעשו, עשו את הכל למען כבוד אלוהים. Whether then you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. אז נכון, כתוב בקונטקסט של מה לאכול, מה לא לאכול, לא לפגוע באח.
We know that it's in the context of what's allowed to eat and what shouldn't be eaten in order to not cause a brother to stumble. להתחבד בזה שיש אח שאולי כן משהו מקבל או לא מקבל משהו. So take into account that you've got a brother who maybe does receive something or doesn't receive something. זה לא הפסוק היחיד שאומר אם אנחנו עושים משהו אנחנו צריכים לעשות הכל לכבוד לאלוהים. This isn't the only verse that says if we're doing something we need to do it to the glory of God. אז בוא, מה אנחנו כשאנחנו אוכלים, האם אנחנו חושבים? So when we eat, are we thinking? אני רוצה לתת כבוד לאלוהים במה אני עושה כרגע. I want to give glory to God in what I'm doing right now. דריג פרינס פעם אמר, David Greenspan אמר, הוא התמודד גם עם הנושא הזה. He dealt with this subject as well. התמודד. Sorry, הוא היה מאותגר בעניין הזה. He deals with this subject as well. He's challenged by it. ואחת הדברים, וזה משהו אולי, קחו את זה הביתה, אני לוקח את זה הביתה. So one of the things at least is to take it home, and I'm going to take it home. ראשון, אנחנו רוצים להתפלל עבור האוכל. First off, we want to pray for the food. אנחנו לא רק רוצים להגיד לי, תברך את זה לגוף שלנו שזה יהיה טוב. We don't want to just say, God, bless it to our bodies, that it'll be good. ובסדר, לא משנה מה אני אוכל, אלוהים כבר מברך את זה. And it doesn't matter what I eat, because God will just bless it. אנחנו יש לנו גם את החלק שלנו מה לעשות. We also have our part of what we need to do. בוא נתפלל גם, אלוהים תסור לנו לאכול בחוכמה. So let's pray too. God help us to eat in wisdom. תלמד אותנו מה כן, מה לא. Teach us what yes and what not to eat. אם מישהו נכנס לקהילה ומיישן או לוקח סמים. Or if somebody comes to the congregation and they're smoking or they're taking drugs. אני חושב הרוב הגדול פה חושב יאללה הוא צריך לעזוב את זה. I think that most of us would agree that he needs to leave that. זה לא טוב לגוף שלו. It's not good for his body. וזה לא נותן כבוד לאלוהים. It doesn't give glory to God. על אוכל פחות מדברים. But we talk less about food. ואני כן חושב שזה חשוב שאנחנו צריכים לעשות את זה. But I think it's also important that we do that. וכמו שאמרתי, אני אכלתי מה שאני רוצה. And like I said, I ate whatever I wanted. כי זה לא משנה. אני לא משמין, זה לא... Because it didn't matter, I don't get fat. אני כל יום, כל שבוע, אני יכול לאכול פיצה, מעולה, טעים. Every day, every week, I can eat pizza. It's great, tasty. Didn't make any damage. היה לי מנהל בעבודה. I had a manager at work. במיוחד כשהיינו בתערוכות, וזה ימים של הרבה הרבה שעות עבודה, הרבה הרבה עומס. Especially on days when we were at conventions, and there was a lot of work and a lot of pressure. אתה טס מישראל ללס וגאס. You fly from Israel to Las Vegas. כל השינוי זמנים, אתה עובד מסביב השעון, הגוף בכל מקרה בבלגן בהכל, הכל משושפס. You're changing your time zones, you're going through jet lag, your body is all messed up. עד שאתה טס לשם, אתה 40 ימים שם, אתה עוד פעם חוסר, הכל לא עובד. You fly there, you're 4 days there, and you come back, you're all mixed up. אתה מכניס את הגוף שלך לאיזשהו מקום שהוא לא טוב. You put your body into a place where it's no good. ואני סוחר, ואני לא אשכח את זה, ושם אני כן שמתי קצת לב. And I remember, and I'll never forget this, and I paid attention there. יש לך 10 דקות לאכול באמצע של התערוכה. You've got 10 minutes, 15 minutes to eat in the middle of this convention. You've got meetings with customers, you've got to go run from here to there, there's just not enough people. He always said, what you put in your body. It's what your body will give you back. And if you put in nonsense in your body, you will not have strength for later on. ואולי זה היה פעם ראשונה שאני אמרתי, או, טובי, נראה לי, אתה צריך לשים לב מה אתה אוכל עם סנדוויץ' כזה על הדרך שכבר 5 ימים, לא יודע איפה, אם זה מספיק. Maybe this is the first time I really thought about that, and being careful about what you eat, and not a sandwich that sat there for 5 days, and you don't know what happened to it. ותודה לאל על קרינה, על אשתי, שבאמת דואגת בבית. שיש לנו אוכל טוב, נראה לי, אני לא הייתי מנהל טוב בעניין הזה. Thank God for my wife Karina, and she always makes sure we have good food at home. And if it was up to me, I wouldn't be a good manager of it. טוב, אבל זה לא רק אוכל. But it's not just food. בוא, כמה שעות שינה אנחנו נותנים לגוף שלנו? How many hours of sleep do we give to our body? איך אנחנו מתנהלים בזה? How do we manage that? איך אנחנו בזה שאנחנו צריכים ללכת לרופא?
how are we with this that we need to go to the doctor? האם אנחנו דוחפים את זה עוד ועוד ולא רוצים להתעסק עם זה כי לא בא לנו? Do we put that off more and more because we just don't want to deal with it? או אנחנו לוקחים אחריות על הגוף שלנו ואנחנו יודעים באמת היינו צריכים לטפל בזה עכשיו? Or are we responsible for our bodies and we know we need to take care of this now? רופא שיניים? The dentist? כולם סובלים שם ולא אוהבים? We all suffer, nobody likes it. אבל אנחנו יודעים שזה חשוב. But we know it's important. כמה מים אתה שותה? How much water do you drink? ראיתי איזושהי סטטיסטיקה שבשנים האחרונים הכמות מים שאנשים שותים זה רק יורד. I saw a statistic about how much water people drink and the amount is really just going down. האם אנחנו שמים לב לזה? Do we pay attention to that? תקשיבו, זה הנקודה שלי. Anyway, that's my point. אני לא מרגיש שאני צמא. I don't feel when I'm thirsty. אני יכול לשתות בבוקר 200 מיליליטר. I can drink 200 milliliters in the morning. ובחמש בערב. And at 5 in the evening. אני שם לב שלא שתיתי כלום כל הזמן הזה. I noticed that I didn't drink anything all the rest of the day. ומתי אני שם לב? And when do I notice? כשהראש שלי מתחיל לקוב. When my head starts hurting. והיה תקופה ארוכה. There was a long period of time. שאני לא שמתי לב לזה. When I didn't even notice. ולאט לאט בתוכי אני שמתי לב, היה מודעות לזה יותר. And slowly. לא שתית כל היום ובערב אתה מתלונן שכאילו כואב לך ראש. I began to notice more and you know you didn't drink anything all day long and then suddenly in the evening you got a headache. ולא רק זה, אתה חוזר הביתה. Not only that, you come back home. ואין לך שום סבלנות לאף אחד. And you have no patience for anyone. זה מה שאני שמתי לב בחיים שלי. That's what I noticed in my life. ובאמת אני מתמודד עם זה. And I really deal with that. הייתי צריך לפתח לי שיטה, אני לוקח בקבוק ואני מחייב אותי לשתות בקבוק אחד בבוקר ואחרי ארוחת צהריים עוד בקבוק. I had to develop a system and I got a bottle and I had to make sure I drank something in the morning and then again in the afternoon and so on. Or take it with me. אם אני לא שם לב לזה ואני לא דואג לזה. And if I don't notice it and don't pay attention to it. אני מוצא את עצמי מאוד בקלות במצב כזה שכואב לי בערב את הראש ואין לי סבלנות לילדים ו. And if I'm myself זה משפיע על הסביבה, לא רק משפיע על הגוף שלי, גם משפיע על הסביבה. Very quickly then in the evening I have a headache and I have no patience for my children and it influences me, it influences those around me, it influences the situation. ואני בטוח שכל בן אדם שיושב פה, I'm sure that every person who's sitting here, מתמודד עם איזושהי נקודה, he deals with a point. ואני רוצה לעודד אתכם, זה לא משהו שעובר עם לעשות איזשהו דיאטה או לא יודע מה, זה שינוי סגנון החיים. When I encourage you, it's not something that just disappears with some kind of a diet or something. It's a change of your lifestyle. שמעתם ממני, אני הייתי צריך לעשות מערכת בשבילי, לתת לי איזשהו כלים, איך זה עשר לי. You know, you heard from me, how I had to put in some kind of a system in there with some tools that would help me. אז חוץ מאוכל ושינה וללכת לרופא ולשתות ורופא שיניים. So aside from food and sleep and getting right, going to a doctor and going to the dentist. יש פה גם כן עניין של ספורט, או כמה אנחנו מסיסים את הגוף שלנו. There's also the matter of sport and how much we move our bodies. כמה אנחנו, אם אנחנו עושים ספורט, האם אנחנו עושים את זה בצורה אחראית? If we do sport, then are we doing it responsibly? אפשר גם כן לעשות את זה לא אחרי. You can also do this irresponsibly. גם ככה אפשר לא לתת כבוד לאלוהים, להרוס את הגוף שלנו. And that way you can also not give glory to God and destroy your body. איך אנחנו לובשים? How we dress? למה? Why? האם הגוף שלנו סובל מזה? Does our body suffer from this? ראיתי אנשים ש I saw people ש אולי יש להם פלט פוס, סתם דוגמה. Maybe they have a flat foot, so flat foot. כן, flat foot. כן. ובעיקר הם צריכים תמיכה ברגל. So they need supports in their arches. ולא בא להם. And they don't want it. לא בא להם ללבוש את זה כי חם, כי לא יודע, יותר יפה סנדלים. They don't want it because it's not comfortable to them, it's too hot or whatever, it's not nice for their sandals. But their body suffers. ואולי מחר עוד אין תוצאות לזה, אבל בעוד 20 שנה יש תוצאות.
Maybe tomorrow there won't be results of it, but in 20 years there will be. הרבה דברים בחיים שלנו ואיך אנחנו מתנהלים בגוף, זה לא תוצאה מיידית. Many things that are related to how we deal with our bodies, there's not an immediate result, but later. בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה. The result in another 10 years, maybe another 20 years. אם אני עכשיו לא שותה טוב, אני לא יודע מה יהיה איתי כשאני אהיה בין 50-60. If I don't drink well now, well, I don't know what's going to happen to me in another 50, לנו, when I'll be 50 or 60. יש לנו אחריות. We have a responsibility. אלוהים רוצה שאנחנו חיים, חיים ארוכים. God wants us to live a long life. הוא רוצה להשתמש בחיים שלנו. He wants to use our לכבוד lives שלו. For his glory. אם אנחנו שמים את החיים שלנו כקורבן ורוצים לשרת לו, and if we want to make our bodies a living sacrifice, so we want to serve him. אז יש לנו גם חלק לבדוק על הגוף שלנו. We also have a part in it. We need to take care of our bodies. להתנהל עם הגוף שלנו נכון. To manage our bodies correctly. ויש אנשים שאולי ירשו מהמשפחה כל מיני דברים. And there are people who maybe they inherited all kinds of things from their families. וחילוף חומרים יותר איטי או יותר מהיר או לא יודע מה. חומרים? So maybe... מטאבוליזם. Oh, okay, their metabolism is quicker or slower or whatever. או כמו שאמרתי, פלטפוז. Or maybe a flat-footed. או דברים אחרים. אז כל אחד... אני די בטוח מתמודד עם איזשהו משהו. So each one, I'm sure, is dealing with something. אבל בוא ניקח אחריות על החיים שלנו, על הגוף שלנו. But let's take responsibility over our lives, over our bodies. היכל רוח הקודש. It is the temple of the Holy Spirit. ובכל דבר מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לעשות את זה. And everything we do, we want to do it. לכבוד של אלוהים. To the glory of God. אלוהים הוא הושיע אותנו גם הרוח, גם הנפש וגם הגוף. God saved us, also in the body, and the soul, and the spirit. יש פה הרבה הרבה בעניין של מודעות. There's a lot of it dependent on awareness. וריסון עצמי. And self-control. בוא ניכנס לזה קצת, ריסון עצמי. Let's enter into that a little bit, this self-control. נקרא בגלטים פרק ה. We'll read from Galatians chapter 5. גלטים פרק ה. Galatians 5. נקרא מפסוק 19. Read from verse 19. יש פה שוב פעם רשימה של מה לא לעשות. And here's a list of what not to do. לא רק לא מה לא לעשות, אלא כתוב שאלה שעושים את זה, שהם לא יורשים את מלכות אלוהים. Not only what not to do, but that those who do this, they will not inherit the kingdom of God. ואז יש רשימה של מה פרי הרוח. And then there's a list of what's the fruit of the Spirit. אז מפסוק 19. So from verse 19. עד 24. To 24. וגלויים הם פולי הבשר, אשר הם ניאוף, זנות, טומאה וזימה, עבודת אלילים וכישוף, איבות ומצות וקנאה, ורוגז, מריבות, מחלוקות וכיתות, צרות עין ושפיכות דמים ושיכרון וזוללות ודומיהם, אשר אומר עליהם כמו שאמרתי כבר, כי עושי אלה לא ינחלו מלכות האלוהים. ופרי הרוח אהבה, שמחה ושלום, אורך רוח ונדיבות וחסד ואמונה וענווה ופרישות, אין תורה לנגד עושי אלה. ואשר הם למשיח צלבו את בשרם עם כל תשוקותיו ואת אהבותיו. Now the deeds of the flesh are evident, which are immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmities, strife, jealousy, outbursts of anger, disputes, dissensions, factions, envying, drunkenness, carousing, and things like these, of which I forewarn you, just as I have forewarned you, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Now those who belong to the Messiah Yeshua have crucified the flesh with its passions and desires. אפשר לקרוא עוד פעם פסוק 24? אלה אבל ששייכים לישוע המשיח,
ואשר הם למשיח צלבו את בשרם עם כל תשוקותיו ואת האבותיו. בדיוק. יש לנו פה, יש לנו את התאוות, את התשוקה של הבשר. So we have those passions and desires of the flesh. והרבה קשור לגוף שלנו בעניין הזה. A lot of this is ולבשר שלנו. Connected to our flesh, to our bodies. וכתוב פה, אנחנו צריכים לצלוב. And it says here, לצלוב את הדברים האלה. Says that we need to crucify those things. זה משהו חשוב. It's important. זה משהו שצריך לעשות כל יום. It's something we need to do every day. להתמודד, זה קרב. To deal with it, it's a battle. ואנחנו צריכים להרוג את זה כל יום, כל יום להחליט, אני נשאר על המזבח הזה. We need to kill it every day and every day decide, I'm going to stay on this altar. יש לנו פה גם כן שוב פעם את הנושא של המיניות. And we have here again that subject of sexuality. ומיניות זה משהו שאלוהים נתן. Sexuality is something that God has given. הוא ברא את הגוף שלנו. He created our bodies. הוא ברא, הגדיר שהמיניות היא במסגרת של חיים נשואים. And he created and he defined that sexuality would be within the framework of a marriage life. לא לפני זה ולא באיזושהי צורה חופשית. And not before that or in some open way. גם בעניין הזה. But also in that matter, it's concerning our body. וכתוב פה, and it says here, תאוות הבשר לצלוב. It says to crucify those desires of the flesh. ואנחנו צריכים לעשות את זה וללמוד את זה. So we need to do this, we need to learn this. זה לא קורה מיום ליום. It doesn't happen every day. אנחנו צריכים ללמוד את זה. We need to learn it. אפשר גם כן לעשות את ההפך ולחסק את התאוות האלה. You know, you could also do the opposite and strengthen those fleshly desires. לא, אנחנו צריכים לעמוד בקדושה לפני אלוהים. But we need to really, rather stand in holiness before גם God. גם בגוף שלנו. Also in our bodies. עכשיו עוד נקודה שאני רוצה לשים דגש עליו, או רגע, כן? There's another point that I want to put emphasis on. האם אנחנו שומעים על הגוף שלנו, על הסימנים שהגוף שלנו נותן? Do we listen to our body when it gives us signs? כילד אני לא הבנתי מה זה אומר. As a child, I didn't understand what it meant. אבל לאט לאט למדתי שיש סימנים שהגוף נותן לך. But slowly, slowly I learned that there are signs your body gives you. ואנחנו כן צריכים לשים לב עליהם. And we need to notice them. אם אנחנו לא שמים לב בצ'יק צ'אק, אנחנו יכולים לא לשים לב. And if we don't pay attention to them very quickly, then we will not notice. ומיוחד אם אתה לא למד את הביולוגיה ו... Especially if you didn't ever study biology and so on. יש בגוף שלנו גם הורמונים. Our body also has hormones. והורמונים הם משפיעים עלינו. And those hormones influence us. הרבה. A lot. בני נוער מפתאום גודלים מאוד, כי יש הורמון שגורם לדבר הזה. Youth grow very quickly. There's a hormone that causes that. יש בשלבים אחרים בחיים כל מיני הורמונים שמשתנים וגורמים לנו להתנהג אחר, להרגיש אחר. In other stages in life, there's all kinds of hormones that cause different things, and things change. It causes us to behave differently. האם אנחנו שמים לב לזה? Do we notice that? האם אנחנו לומדים איך להתנהל עם זה? Do we learn how to manage that? האם אנחנו מצפים שאם אכלנו הרבה סוכר, שאנחנו אקטיביים Do we expect when we've eaten a lot of sugar that we're going to be very active בסיסים, and so on? בסיסים שאנחנו צריכים לשים לב. There are basic things that we need to notice. ואתה יכול לצפות דברים מסוימים בזה שאתה שם לב על הסימנים שהגוף נותן. And you can expect certain things if you pay attention to the signs the body is giving. ריסון עצמי. Self-control. זה מה שאנחנו צריכים ללחם נגד הבשר שלנו. That's what we need in order to fight against our flesh. נגד התאוות. Against those fleshly desires. בואו נפתח ברומים פרק ו'. Let's open to Romans chapter 6. פסוק 12 ו-13. Verses 12 and 13. רומים פרק ו', פסוק 12 ו-13. Romans 6, 12 and 13. אם כן, איפה, אל תמלוך החטאת בגופכם, אשר ימות לנטות אחריה בתאוותיו. גם אל תכינו את איבריכם להיות כלי עוול לחטא. אך תכינו את נפשכם לאלוהים, כחיים מעם המתים,
ואבריכם כלי צדקה לאלוהים. Therefore, do not let sin reign in your mortal body, so that you obey its lusts. And do not go on presenting the members of your body to sin as instruments of unrighteousness, but present yourselves to God as those who are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. זה די מחסק מה שאמרתי קודם, אנחנו צריכים ללחם, לא לתת את הגוף שלנו, את האיברים שלנו, להיות כלים של השטן, אלא הפוך. אנחנו, האיברים שלנו, הם חלק מגוף המשיח. And that strengthens pretty much what I said before, and that we should not let our body be reigned by sin or be used for sin, but rather in Satan's purposes, but rather to be committed to God and for it to be a tool for God, for his purposes. בפיליפים פרק ג' Philippians chapter 3 אנחנו קוראים מפסוק 18 עד 21 verses 18 to 21 פיליפים פרק ג' Philippians 3 פסוק 18 עד 21 18 to 21 כי רבים המתהלכים אשר עליהם אמרתי לכם פעמים הרבה ואתה גם בבכי אני אומר כי הם אויבי צלב המשיח אשר אחריתם האבדון, אשר קרסם אלוהיהם וכבודם בבושתם וקרבם הבלי חלד. כי אזרחותנו בשמיים היא, ומשם מחכים אנחנו למושיענו, אדוננו, ישוע המשיח, אשר יחליף את גוף שפלותנו להיותו דומה לגוף כבודו, כפי כוח יכולתו לכבוש הכל תחתיו. For many walk, of whom I have often told you, and now tell you, even weeping, that they are enemies of the cross of the Messiah, whose end is destruction, whose God is their appetite, and whose glory is in their shame, and who set their minds on earthly things. For our citizenship is in heaven, from which also we eagerly wait for a Savior, the Lord Yeshua the Messiah, who will transform the body of our humble state into conformity with the body of his glory, by the exertion of the power that he has, even to subject all things to himself. ראשון, אנחנו לא רוצים להיות אויבים של צלב המשיח. First off, we don't want to be enemies of the gospel, the cross of the Messiah. אנחנו רוצים להשתמש בצלב, לצלוב את הבשר שלנו. We want to use the cross to crucify our flesh. אנחנו רוצים להכריז, אנחנו לא חיים יותר, ישוע הוא חי בנו. We want to declare, we don't live anymore, אני but לא Yeshua lives within us. ישוע הוא האדון על החיים שלי. I'm not the Lord, Yeshua is the Lord of my life. ואני לא רוצה לשרת לקרס. And I don't want to serve my stomach. לא לתאוות הבשר. And not those desires of the flesh. אני רוצה לשרת לאלוהים והאזרחות שלי היא בשמיים. I want to serve God and my citizenship is in heaven. והוא הבטיח פה. And he promises here. שהוא יחליף את הגוף שלנו. He will transform our body. לגוף שכמו שהיה לישוע אחרי אחרי שהוא יצא מהקבר. That will be like his body, that he had, Yeshua, after his resurrection. ואנחנו יודעים שבלקיחה, בשנייה אחת, We know that in the rapture, in one second, אנחנו נתחלף לתמות שלו. One second, we'll be transformed into his likeness. רוצה לעודד אתכם להסתכל על הטווח הארוך, לנצח. I want to encourage you to look at the long term, to look at eternity. לדבר הנצחי. The eternal things. בואו נחזור לשקף הראשון. Let's go back to the first slide. בוא נקרא ביחד עוד פעם. Let's read it again. את השורה הראשונה. The first verse. בגלל רחמי אלוהים אני מבקש מכם שתמסרו את גופכם קורבן חי. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. אני רוצה היום להגיד לכל אחד. And I want to say today to each one. מתחנן, לבקש. I want to beg each one. תנו לישוע את החיים שלכם. Give Yeshua your life. את הכל. Everything. גם את הגוף. Also your body. גם את הנפש, גם את הרוח. Also your soul, also your spirit. כל הרצונות, כל התאוות של הבשר. All of your desires, all of these desires of the flesh.
ישועה הוא נאמן. He was faithful. והוא הבטיח בלוקס 9. And he promised in Luke chapter 9. Is it פסוק? לוקס 9 פסוק 23 ו-24. Luke 9 verse 23 and 24. פסוק אחרון. Last verse. לוקס פרק 9. Luke 9. פסוק 23 ו-24. ואל כולם אמר, איש כי יחפוץ ללכת אחריי, יכחש בנפשו, ויום יום יישא את צלבו והלך אחריי. כי כל אשר יחפוץ להושיע את נפשו, טובת נפשו ממנו, וכל אשר יאבד את נפשו למעני, הוא יושיענה. And he was saying to them all, if anyone wishes to come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. Whoever wishes to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake, he is the one who will save it. כן, אנחנו צריכים למות לעצמנו. We need to die for ourselves. להכל. To everything. הכל הרצונות שלנו. All of our desires. זה לא משהו שצריכים לקחת בקלות. It's not something we need to take lightly. והוא נאמן, הוא רואה את הלב שלנו, הוא רואה איפה שאנחנו עומדים. He's faithful, he sees our hearts. עם מה אנחנו מתמודדים. He sees what we're dealing with. והוא נאמן והוא עושר ומשחרר. And he's faithful and he helps it, he releases us. אבל כן, אנחנו צריכים להחליט, אני נשאר על המזבח הזה. But we need to decide, I'm going to stay on this altar. וכשאנחנו באים לפניו, הוא נאמן. And when we come before him, he's faithful. כתוב פה. It says here. ברומים, חסרתי. רחמי אלוהים. Back to Romans. By the mercies of God. אלוהים הוא רחמן. God is merciful. תחשבו על בן העובד. Think about the prodigal son. מה הבן עשה? איזה שטויות הוא עשה? What did the son do? What kind of nonsense did he do? איזה כאב הוא גרם לאבא. What kind of pain he caused his father? בספס כל הרכוש שלו, שהוא עבד כל החיים קשה, הוא בספס חצי מזה. He wasted all of this property that he had worked hard his whole life to save up. He wasted it. אבל איך אלוהים, איך הלב של אלוהים? But how's the heart of God? הוא עומד שם. Standing there. ומסתכל בדלת, מתי הוא חוסר, אולי היום הוא נכנס. He's looking at the door, he's wondering, when's he going to come back? Maybe today he'll come in. מתי אתה חוסר לאלוהים? When will you go back to God? האב הוא מחכה. The Father's waiting. לא משנה מה עשינו. Doesn't matter what you did. הוא מחכה לנו. He's waiting for us. הוא רק מצפה. He's just expectantly waiting. שאנחנו חוסכים בתשובה, שאנחנו אומרים, לא, אנחנו עשינו את השטות הכי גדול, אני מוכן להיות עבד בבית של האב של אבא שלי. To see us come back and to repent and to say, I made the biggest mistake, but I'm ready to be even a servant in my father's house. דוגמה של שמעון פטרוס. An example of Simon Peter. שכחש בישוע שלוש פעמים. He denied Yeshua three times. ומה ישוע עשה? What did Yeshua do? שאל אותו, אתה אוהב אותי באמת? He asked him, do you really love me? ופטרוס אמר, כן, אני אוהב אותך. Peter said, yeah, I love you. זה הלב של האבא. That's our father's heart. זה הרחמים. That's the mercies. רחמים של אלוהים. God's mercies. הוא נתן הכל. He gave everything. הוא הקריב את הבן שלו. Sacrificed his son. ובוא עלינו. And he comes to us. הדבר הכי קטן שאנחנו יכולים לעשות, להחזיר את החיים שלנו לידיים של אלוהים ולהגיד, זה שייך לך. So it's the littlest thing we can do. הכל שייך לך. We give our lives back to him and say, it belongs to you. It's all yours. הנני, אני. Here I am. שלחני. Send me. תעשה אתה מה שאתה רוצה מהחיים שלי. Do what you want with my life. אבינו שבשמיים. Father in heaven. אנחנו רוצים למות ולהיות כאן לפניך. I want to stand before you. תודה שאתה נאמן. Thank you that you're faithful. תודה שאתה מחכה לנו. Thank you that you're waiting for us. תודה שאתה רוצה לעזור לנו. Thank you that you want to help us. ואתה רואה כל אחד שיושב כאן. You see everyone who's sitting here. בנימין ואותי כאן. Me and Toby here. וכל אחד מתמודד בדברים בחיים. Each one of us is dealing with things in our lives. ותודה שאתה נאמן, שאתה הבטחת עבודה שאני התחלתי, אני תשלים. And thank you that you promised that the work you began, you will complete. וכן, אנחנו רוצים להסתכל עליך. And yeah, we want to look at you. לשים את העיניים שלנו עליך. Want to put our eyes on you. רוצים להגיד, כן, אנחנו רוצים להישאר ולהיות שם על המזבח. And we want to say, yes, we want to stay there on that altar. בכל תחומים בחיים שלנו. In that area, every area in our lives. תעזור לנו. Help us. אנחנו זקוקים
We need it. זקוקים לנוכחות שלך. We need your presence. זקוקים לחוכמה שלך. We need your wisdom. להדרכה שלך איך לחיות את החיים שלנו. And your guidance how to live our lives. ישוע, שבכל דבר מה שאנחנו עושים, שאנחנו יכולים לתת כבוד לך. And Yeshua, may everything we do in our lives give glory to you. תעזור לנו. Help us. תמלא אותנו עם הרוח שלך. Fill us with your spirit. אנחנו כל כך זקוקים. We are so needy. תודה שאתה נאמן. Thank you that you're faithful. תודה שאתה מחכה לנו. Thank you that you're waiting for us. בוא ניקח כמה דקות של שקט וכל אחד יכול לדבר עם אלוהים. Let's take a few minutes of quiet and each one can speak with God. מינושה בשמיים. Father in heaven. בשם ישוע. The name is Yeshua. אנחנו יכולים לבוא לפניך. We can come before you. תודה שאתה היית מוכן לוותר על הכל. Thank you that you were ready to give up everything. להקריב את הבן שלך. Sacrifice your son. הבן היחיד. Your only son. תודה שאתה כל יכול. Thank you that you're all powerful. שאתה אל עליון. You are almighty God. ואיפה שכבר אנחנו הגענו לסוף ולא יודעים מה לעשות, יש לך פתרון. And when we've come to the end and we don't know what to do, you've got a solution. אנחנו רוצים להרים את עינינו עליך. We want to lift up our eyes to you. אנחנו רוצים להגיד, קח את חיינו. And we want to say, take our lives. עינינו. Here we are. אנחנו רוצים לחיות לכבוד שלך. We want to live for your glory. תשלח לנו לאן שאתה רוצה. Send us wherever you will. תעשור לנו במקום איפה שאנחנו נמצאים להיות אור בשבילך. And help us in the place where we are to be a light for you and to give you the glory. לך כל הכבוד וכל התפארת. All the glory and honor to you. יש מישהו שרוצה לתת את החיים שלו לאדון ישוע? Is there anyone who wants to give their life to the Lord Yeshua? אני מזמין אתכם אחר כך כשדניאל קורא לכם. I invite you afterwards when Daniel calls החלטה. You to make a decision. צוות הלל יכול להגיע. Is there anyone who wants to give their life to the Lord today? זו הזדמנות, זו הזמנה. Now is an opportunity, it's an invitation. תרימו את היד כדי שנוכל להתפלל עבורכם. You can raise your hand, someone will pray for you. יכול להיות מישהו מבוגר. It could be somebody who is older. לא להתבייש, יכול להיות גם מישהו מהאורחים. It could also be someone from the guests, don't be shy. זו הזדמנות. Now is an opportunity. נרים את היד, נתפלל עבורכם. You can raise your hand and we'll pray for you. ולגבי
כל אחד מאיתנו, כל אחד שמתמודד עם חולשות כאלה ואחרות. And concerning all the rest of us, all of us who we deal with certain weaknesses. יכול להיות שהמסר הזה פותח את העיניים שלנו לשים לב לזה. It could be that this message will open our eyes to pay attention to this. יכול להיות שאנחנו אומרים, וואו, אני לא רוצה את זה, אני רוצה להשתנות. And maybe we could say, I don't want this in my life, I want to be changed. יש לי חולשה כזאת או חולשה אחרת. I've got this weakness or another. וזו הזדמנות. How's an opportunity? יודעים כשאלוהים מאיר איזה שהם חולשות, זה לא כדי להאשים אותנו. You know, when God shines light on some weakness, it's not just to make us feel guilty. הוא לא דופק לנו על הראש. He's not beating us over the head. הוא רוצה לעזור לנו. He wants to help us. אנחנו יכולים להגיד, אדון, הנה אני נותן לך את התחום הזה בחיים שלי. We can say, God, here it is. I give you this area in my life. יש דברים שטובי אמר שאני מזדהה איתם. The things that Toby said that I identify with. ותודה טובי שהיית ככה, אמיתי. Thank you, Toby, for being real. אנחנו לא שמים מסכות. We don't put masks on. לא שווה. It's not worth it. אנחנו רוצים להיות אמיתיים. We need to want to be real. לפני אלוהים ואחד עם השני. For God and for each other. אז אני תכף אתן הזמנה אם מישהו רוצה ואנחנו נתפלל על כל מי שרוצה בינו לבין האדון להשתחרר ממשהו ורוצה לעמוד ואנחנו נתפלל עבורו. So we'll give the opportunity for a minute to pray and each one who wants to can stand up and then we'll in a minute pray about those things and you can pray before God. אני רוצה להוסיף עוד משהו. Want to add something? יודעים, אני לפעמים הולך ברחוב ורואה אנשים עם טי-שירט, עם גולגולת, או עם פרצוף של שד. You know, sometimes I go in the streets and I see people with t-shirts with skulls or with demons, pictures on them and things. או כל מיני דברים כאלה מפחידים ורעים. All kinds of scary and evil things. או לחילופין, בגדים מאוד חושפניים. Or on the opposite hand, very exposing clothes. Clothes that expose. מאוד סקסי. Very sexy, immodest clothing. לא צנועים, בניגוד לדבר אדוני. They're not modest, which is in opposition to the word of God. אז אנחנו רוצים לתת לרוח אלוהים לדבר אלינו. We want to let the Holy Spirit speak to us. אנחנו רוצים לייצג אותו, להיות בקדושה, לייצג אותו בקדושה. We want to represent him in holiness. להביא לו את הכבוד. And bring him the glory. אנחנו לא מחפשים להיות כמו העולם. We're not trying to be like the world. העולם יורד למטה. The world is going down. אנחנו נקראים להתקדש ולעלות למעלה. We're called to be sanctified and to go up. כי ישוע עוד מעט מגיע. Yeshua will soon come. ואיזה כיף, איזה שמחה. And that's fun, that's a great joy. תהיה חתונה בשמיים. It's going to be a heavenly wedding. יש לנו למה לצפות. We got something to look forward to. זה באמת שמחה גדולה בשמיים. It's really a great joy in heaven. ותהיה שמחה אינסופית עבורנו. It'll be an endless joy for us. אז שווה לנו לשים לב ולהשתנות. So it's worth it for us to pay attention and to be changed. אבל יחד עם זה, but together with this, אנחנו לא רוצים לשפוט את האחר. We don't want to judge somebody else. אנחנו נקראים לשאת את החולשות אחד של האחר. We are called to bear each other's weaknesses. עלינו החזקים לשאת חולשות הכושלים. Those of us who are strong are to hold up, to lift up the burdens of those who are weak. לפעמים לוקח זמן להשתנות. Sometimes it takes time to be changed. אנחנו לא רוצים להיות אנשים ששופטים. We don't want to be people who are judgmental. שחושבים בלב, כמו שעשו הפרושים נגד ישוע. Who think in their hearts things and say, oh, just like Yeshua did with like the Pharisees did with Yeshua. אם הוא היה נביא, הוא היה יודע מי זאת האישה הזאת. If he was a prophet, really, he'd know who that woman is. אנחנו לא יודעים מה קורה בחיים של האחר. We don't know what's going on in somebody else's life. אנחנו צריכים להיות אנשי חסד. We need to be people of grace. לעבוד על עצמנו. And to work on ourselves. ולעזור לאחר. And to help others. אמן. אז אם מישהו רוצה תפילה, so if anybody wants prayer, אני גם עומד לפני האדון. I'm also standing before the Lord. כי האדון ממשיך לעבוד בחיים שלי. Because the Lord is continuing to work in my life. אז אם יש מישהו שרוצה לקום עכשיו, so if there is somebody who wants to stand now, להגיד, אדון, אני נותן לך תחום כזה או אחר בחיים שלי. And to say, Lord, I give you this area or another in my life. רוח הקודש, אני נותן לך שלטון על תחום כזה או אחר בחיים שלי. Holy Spirit, I give you rule over this area of my life or another. אני מזמין אתכם לעמוד. I want to invite you to stand up.
We come before you. ונותנים לך שלטון. And we give you authority. מכניעים לפניך כל תחום. And we submit to you every area. בחיים שלנו. In our lives. רוח אלוהים, אנחנו נותנים לך שלטון. Holy Spirit, we give you control. עזור לנו. Help us. תודנו לפניך. We've confessed before you. את חולשותינו. Our weaknesses. אדון, ביקשנו סליחה. Lord, we've asked forgiveness. ותודה שאתה אל רב חסד. Thank you that you're God of great grace. ישוע, תודה שאתה לקחת על עצמך גם את הדברים האלה. Thank you, Yeshua, that you took on yourself also those things. ותודה שהבטחת להשלים את הפעולה הטובה שהתחלת בחיים שלנו. And thank you that you promised to complete that good work that you began in our lives. וכן, אדון, אנחנו מחכים לחתונה. And yes, Lord, we wait for that wedding. או, אדון, אנחנו רוצים להתכונן ככלה שלך. And Lord, we want to get ready as your bride. אנחנו שמחים, אדון, לתקווה הטובה שנתת לנו. Lord, we are rejoicing over that great hope that you gave to us. להבטחה נפלאה. A wonderful promise. או, להיות איתך בנצח. To be with you forever. תודה לך, אדון. Thank you, Lord. הללויה. הללויה. תן לנו את השלום, את השמחה כשאנחנו יוצאים מפה. Give us that joy and that peace as we leave here. את הכוח, אדון. The power, Lord. את העידוד. And encouragement. להסתכל עליך, לפתוח בך. To look at you and be trusting in. וגם את החסד לעשות את שלנו. And the grace to do our part. לצלוב את הבשר שלנו. To crucify our flesh. לצלוב את הנפש. To crucify our soul. ולעמוד נגד כל רוח טומאה. And to remove every unclean spirit. בשם ישוע. In the name of Yeshua. אדון, אני מברך עכשיו את הקהילה. Lord, I bless the congregation now. מבקש גם את ברכתך על יום העצמאות. Bless also the ask for your blessing also on Yom Independence Day. על הזמן שנהיה ביחד. Our time will be together. ואני מתפלל. And I pray. כולנו ככהנים לאלוהים. We all as priests to God. מרימים את ידינו. We lift up our hands. ואנחנו מתפללים. We pray. מברכים את ממשלת ישראל. Bless the government of Israel. ואת כל העם היושב בציון. And all the people who dwell in Zion. ואנחנו אומרים. We say.